חמוד. כן. עכשיו בוא נראה. אורילה, בוא נעשה פרסומת ללבן ולעניין של טרה. כן, מי רוצה לאכול? שלא תחשבו, אורי עושה את הקולות האלה בסוג, כל סוג של אוכל, אבל לצורך העניין זה פרסומת לאשל. וזה רק אשל, קוקו. סיימת. כן, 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 הנה. רואים את השיניים שלו? המתוקות? פעם באה שהוא פותח את זה קלוז-אפ על השיניים. איזה ילד מורעב יש כאן, ממש קמבודיה. טוב, נראה לי שהביאו את הרעיון. עכשיו אני אצלם אותו כל סוג אוכל, נשבעת לך, אני שולחת לו את זה לגר. כן, זהו?